יש בתוך הרצונות שלנו רצון מיוחד, והוא העיקר והקובע, מצב של כל היתר רצונות. שאם הרצון הזה עולה או יורד, כל היתר רצונות אחריו עולים או יורדים. הרצון הזה העיקרי הוא נקרא משה, כן? ולמה הוא נקרא משה? כי הוא צריך למשוך את כל האלו אנשים בחיצוניות או רצונות פנימיים בתוך האדם אחריו. הרצון הזה מיועד להשיג אמונה. מיועד להשיג אמונה. הרצון הזה, זה נקרא נקודה שבלב. כן, הרצון הזה מיועד להשיג אמונה. אמונה זה כוח שעוזר לאותו הרצון להיות למעלה מכל הרצונות האגואיסטיים שלו. ואז הוא יכול להקרין את הרצון שלו הזה להיות למעלה מהדעת, מה שנקרא במוח ובליבה, לכל היתר רצונות שהם גם כן אז יכולים להצטרף עליו, הם נכנעים תחתיו, וזה נקרא שהוא רואה העם והם העם. והעם לא יודע בדיוק מה קורה כאן, כי הוא מנוהל על ידי אותו כוח, העם כוונה כל היתר הרצונות בתוך האדם, או מבחוץ, כעם נגיד, הוא לא יודע מה זה בדיוק נקרא כוח האמונה, ואיך בדיוק ללכת, אלא הוא מקבל כוח להצטרף למשה, לכוח הזה המיוחד, לנקודה שבלב, למנהיג, נגיד אם זה בעם, וללכת אחריו, ולמנהיג יש כוח אמונה, ובעם אין כוח אמונה כמו שבמנהיג, אלא יש לו כוח ללכת אחרי המנהיג, ולהשתמש בכוח האמונה שישנה במנהיג.